יום בערב בעזרת השם פטירת הצדיק רבי יעקב מוצפי. הוא נולד בבגדד, עלה לארץ ישראל, אמרו עליו ארי עלה מבבל. היה ענב, היה 30 שנה חזן בבית הכנסת שם מסדקה. למד חברות השנים על גבי שנים עם רבי סלמן חוגי עבודי. יום יום 18 שעות רצופות ביום, שניהם יושבים לומדים יחד. היה בקי בנגלה ובנסתר, ונוסף לכל גדולתו היה בורח מן הכבוד. לא רוצה שיכבדו אותו. הוא היה ראש אבות בתי הדין של הספרדים פה בבית הדין. נפטר בי"ג סיוון, מקום מנוחתו בהר הזיתים. הרב היה לו קופת צדקה, תודה רבה. חונן ומלווה לכל מי שצריך הלוואה, כל מי שצריך תמיכה היה נותן לו, שהיה קולט שהבן אדם אין לו איך להחזיר, לא הולך להתקוטט איתו, מתי תביא, מתי תחזיר, תן משכון. היה מבטר, אומר לו, לא נורא, אני בסוף מצאתי איזה תורם אחד שמוכן לתת את כל מה שלקחת. קח לך לחיים טובים ולשלום. הרב היה בודק את רוגים, שאין כמו אלו עין בוחנת, יודע לבדוק כל נקודה, זה חור, זה תולעת, מה זה? היה יושב מתחילת ראש חודש אלול, בודק את רוגים עד ערב חג הסוכות. כולם באים אצלו. פעם לא היה את רוגים ממוינים. כל אחד כותף מהאצבע שם בבסטה. גם לא היה איך לרסס את העצים שיגדלו את רוגים בצורה יפה. ואז היו מביאים את זה לרב שהרב יבדוק אותם. והרב לא היה לו שעות קבלה. מתי שאתה דופק לו בדלת, אתה נכנס, כבוד הרב תבדוק לי את האתרוג. היה לי שכן אחד בביתר, היה מורה צדק. אמר לי יצחק, אחרי יומיים כאבי עיניים, שבקושי הייתי יכול לפתוח את העיניים בבוקר. זה לא קל להתמקד עם העיניים, לבדוק כל אתרוג, אבל הרב היה עושה את זה. בשביל שכולם יזכו לברך על אתרוג מהודר ביותר. מה רואה שאדם לקח מחיר מלא מאדם על אתרוג לא מהודר, אומר לו תחזיר את הכסף. אתה רוצה שיהיה לך ברכה, למה ישקת אותו לקחת ממנו מהודר? זה לא מהודר. פעם אחת הביאו לרב כמה קרטונים של אתרוגים, הרב יבדוק את זה, מה זה? רק הסתכל על זה, אמר תחזירו מהר את הכל, הכל לימונים זה בכלל, לא אתרוגים. סוחרים האלה שקנו את האתרוגים האלה למכור אותם לבריות, עלה להם הרבה כסף כל האתרוגים האלה. באו לרב, אמרו לו, תחזור בך, למה תגיד זה לימון? זה אתרוג מהודר, נאה כלמון לימון. אמר, איפה רבי יוסף רביה? הוא יודע טוב באתרוגים. עודו מדבר, נכנס יוסף רביה. אמר לו, תגיד, מה אתה אומר? זה אתרוג או לימון? אמר, מה הבעיה? כמה אתם מוכרים אתרוג אחד? 3-4 שקל של אז? קחו, לקח את זה במקום, לקח סכין, פתח אותו, רואה חביבי, לימון לסלט מהודר. אמר, הנה, זה האתרוגים שאתם רוצים להכשיל לאנשים? לימונים זה! אתם רוצים להכשיל את הבריות? הרב לא חט בפני איש. היה דיין בבית הדין, דן דין אמת לאמיתו. כשהרב היה בבגדד, היה לומד בישיבת דורשי תורה. שם הישיבה הזו, פעם בשנה, רבי דוד, עושים הגרלה על כרטיס נסיעה לארץ ישראל. מי שזוכה, נוסע עם טקסי, מבבל לדמשק, מדמשק לישראל, לכונן את הפרה. עשו פעם את הגרלה הזאת, מי זכה בזה? רבי סלמן חוגי עבודי זכה בכרטיס, שנת תפרי צדיק. אמר לו, תשמע, אני קשה עליי טלטולי הדרך להגיע עד ארץ ישראל. גם כבישים של פעם לא כמו היום, מכוניות של פעם לא כמו היום, כמו מלון, אתה יושב, לא שם לב, שב, לומד בנחת. אמר לו, תיסע אולי אתה. אמר לו, בשמחה רבה, נסע. נוסע עם נהג ערבי לדמשק, מגיע שעת המנחה. בונו של העולם, גלוי וידוע לפניך, אני מעולם לא ויתרתי על תפילת מנחה במניין. עכשיו, איך אני אתפלל? נכון, רחוב כמהלך דמה, מצליח לעמוד, להתפלל בעירה, בכוונת הלב, לכיוון ארץ ישראל, זה נהג גוי. לא יסכים שאני עכשיו נעשה חנייה במדבר שאני אתפלל. מה יעשה? בונו של העולם, תעזור לי. עודו מדבר, פתאום הנהג הזה חטף דרדדל, לא יכול ללכת ללחוץ על הדוושה של הגז. אמר לו, תשמע, אני חייב לשירותים.
אני עוצר פה בצד, אני אתפנה ועוד מעט ניסה. זה שאמר ככה, ישר ירד מהאוטו, התפלל בכל הכוונות. רק גמר, עשה, עושה שלום. הנהג הזה אומר לו, די, אני מרגיש הרבה יותר טוב, ברוך השם. הלאה, בוא ניסע, בוא. לקח אותו וחזר. זה הקדוש ברוך הוא שמר אותו מכל צרה. פעם באה אליו אישה אחת, אמר לו, כבוד הרב, תגיד לי, מה זה? כל ערב שבת אני מדליקה נרות שבת, נכבה הנרות. עוד בעלי לא מספיק להגיע מבית הגן, נכבה הנרות. תגיד, אני שמה ליד שום חלון, הרב, אני סוגר את הבית, חונק את הכל שלא יבוא שום רוח. למה נכבה? אמר לרב, תגידי, את מלווה בריבית לאנשים? אומרת לו, כן, הרב, אני מלווה, אבל למה תגיד בריבית? אני הכל עושה עם היתר עסקה מפורש. אמר לה, שום היתר עסקה, שום דבר. אני מזהיר אותך, את רוצה שהנרות שלך ידלקו? תפסיקי להלוות לאנשים, גם עם היתר עסקה. ואני מזהיר אותך עוד יותר. אם את תמשיכי להלוות בריבית, הילדים שלך ימותו. אמרה, מה? טוב, הרב, אני לא ילווה. הלכה הביתה, אמרה, זה הפרנסה שלי. מה הרב אומר לא להלוות? יש היתר עסקה, מותר להלוות. הלכה לרב אחר, אמרה לו, תשמע, הרב, זה הנוסח של היתר עסקה. אני יכולה להמשיך להלוות לאנשים בריבית על פי הנוסח הזה? קרא את זה. אמר לה, כן, מותר, מה יש בזה? יש פה היתר עסקה, מותר לך. המשיכה להלוות. ערב שבת אחד, אחרי שקבעו לה הנרות, אכלה, הלכה לישון, אבא שלה בא לה בחלום וחרבו של עופה בידו. אמר לה, הרב לא אמר לך, תפסיקי להלוות בריבית. מה את מוצאת לעצמך היתרים שזה עם היתר עסקה? בשמיים מקפידים עליך, תדעי, את מדליקה נרות כמספר הילדים שלך. בשמיים רמזו לך, הנרות קובעים עוד מעט, הילדים שלך ימותו. תיזהרי, את תתעסקי עם אש. אותו יום, בשבת, בא לרב, נפלה לרגליים שלו, תעשה לי תיקון, מבטיחה לך. אני לא מלווה לאף אחד יותר בריבית, גמרנו את הסיפור. וכך היה. הפסיקה להלוות בריבית והילדים שלך היו. זה הרב היה קודש קודשים. תמיד הוא היה דורש בבית הכנסת, בין מנחה לערבית, היה רגיל לספר מעשה באישה אחת, שנולד לבן. תמיד בוכה. לקחו אותו לרופא, יבדוק אותו, אולי יש לו גזים, אולי יש לו מחושים מסוימים. בודקים אותו, הכל תקין. אז למה בוכה? לא אוכל, לא... מה קרה לו? יום אחד, אמא שלו, של הילד הזה, הלכה בשוק מחנה יהודה. ראתה דף של חומש על הרצפה. היא לא יודעת לקרוא מה כתוב בחומש. אבל היא זכה שהיא באה לבית הכנסת, בעזרת נשים, חברות שלה פותחות חומש לשמוע את הקריאה בתורה. זה בדיוק אותו כתב. ריבונו של העולם, זה אני יודעת, זה דף קדוש. אני אקח את הדף הזה, אשים את זה מתחת המזרון של הבן, בעזרת השם, זכות התורה שלך תעמוד, שזה הילד יפסיק כבר לבכות. לא נותן לי לישון, לא נותן לי, כל הזמן בוחר, צריך לשים אותו על הידיים, מה יש לו? טוב, עשתה את זה, והילד הזה מאז התחיל לישון שנת ישרי. אפלה ופלה, בא הבעל הביתה, תמיד רגיל לשמוע את התינוק הזה בוכה. מדבר עם אשתו, בוכה. אוכל, שומע את התינוק בוכה. אמר לה, תגידי לי, שוקת חנום, מה קרה? הילד הזה הפסיק לבכות פתאום. הוא אומר, זכות התורה. מה זכות התורה? אמר לו, מצאתי איזה דף אחד, מתגולל באשפה, בשוק. הבאתי אותו, שמתי אותו מתחת, זה כתוב בזה דברי תורה, זה מגן בעד הילד ש... תביא לי לראות מה כתוב שם. לקח את הדף הזה, הוא יודע לקרוא. מה רואה? מה כתוב שם? כל הכללות של פרשת כתבות, יקחה השם בעב... בתחורים, בשכין, בגרף, בילף, כל הכללות החמורות כתוב בדף הזה. ואת זה היא שמה תחת המזרון של הבן שלה, וזה מה שעזר לו להירגע. מה שטובי הרופאים לא הצליחו לעשות, לא בשביל שירגע, להשכיח לו את הכאבים שיש לו, מה שיש לו, הדף הזה, זה האמונה שלה. תמיד היה הרב, תמיד מעורר, כמה זה חשוב אמונה שיש לאדם. אתה הולך לרב שיברך אותך, הולך... תאמין בו, שזה הברכה של אותה. אתה מאמין זה יתקיים, כגודל האמונה, כך גודל הישוע. זכות הרב תעמוד להן. אנחנו מאמינים כבר יותר מ-2,000 שנה שיבוא משיח, איפה? נכון, אסור להתייאש. אסור להתייאש. בשביל לקבל דבר יקר, כמה אתה צריך לבקש? שאתה קונה מסטיק במכולת וקונה בית, זה אותו דבר? לא. פה אתה חוסך ושומר, עובד שנים, בסוף מקבל. אנחנו מבקשים, אתה יודע מה זה גאולה?
כל הבתי חולים, סוגרים אותם. כל המדף של הסידורים, לגניזה. אין כבר, אין תפילה, לא מנחה, לא ערבית. כל אחד מה שיש לו בלב מדבר עם הקדוש ברוך הוא. מה? יש קורבנות, בית המקדש. איש תחת גפנו, תחת עינתו. אין לאף אחד שום צער, שום דבר. שוחטים את היצר הרע. אין יצר הרע, אין מלאך המוות. לזכות בכזה דבר, אתה חושב בדברים פשוטים, צריכים לעשות הרבה מעשים טובים, להרבות באהבת חינם, להרבות בלימוד התורה, ואז אנחנו זוכים. הפרשה אנחנו קוראים על מרים שנצטרה בגלל שדיברה על משה רבנו עליו השלום. משה רבנו רואה אותה מצורעת, מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר אין נא רפאנא לה. כמה אותיות יש במילים אין נא רפאנא לה? 11 אותיות. יש 11 מזמורים בספר תהילים, ממזמור צדיק עד מזמור קוף, 11 מזמורים. זה מי כתב אותם? מי אמר אותם? משה רבנו עליו השלום. כמה שעות היה מתן תורה במעמד הר סיני? כותב בספר נחלת אבות בחלק ד' כרך א' עמוד ע' א', 11 שעות, זה היה הזמן של מתן תורה. בכתורת כמה סימנים יש? 11 סמנים היו בה ואלו הן, הצורי והציפורן. פעם היה פה יסדי אחד שהיה מונה את הסימנים, היה עולה חדש, כנראה לא ידע לקרוא טוב, במקום מורו קציה היה אומר מורו סיה, שם מרחם. בבית המקדש הראשון, כמה מנורות היו? 10 מנורות, כמו שכתוב במלאכים א', פרק ז'. כמה שולחנות היה בבית המקדש הראשון? גם 11, כמו שכתוב בדברי הימים ב', פסוק ד'. יש גמרא במסכת ברכות, דף ט' ז' עמוד ב', אומרת שרב תיקן תפילה לומר את זה לפני עושה שלום. מה, תן לנו חיים ארוכים, חיים של שלום, חיים של טובה, חיים של ברכה, חיים של פרנסה. כמה פעמים כתוב שם החיים? 11 פעמים. יש משנה גם במסכת סוכה פרק ז', משנה א', שהיו מביאים ענפים של ערבה לבית המקדש. מה הגודל שלהם היה? 11 המים, זה היו מקיפים את המזבח. 11, גם 11 המה. 11 המה, 6 מטר. כן, זה ענפים של ערבה, לא הקטנים שלנו, ענפים גדולים. גם בשולחן ערוך סימן למדי, באור החיים כותב מרן, שנהגו לכתוב תפילין של יד 7 שורות. של ראש, 4. כמה זה יוצא 7 ועוד 4? 11, גם זה 11 שורות. כל הדברים האלה שהם 11, יש דברים בגו, למה כל זה אנחנו עושים 11? למה לא יותר? למה לא פחות? אלא יש תשובה אחת לכולם. בכל הדוגמאות שאמרנו, המטרה שלהם זה להחליש את הכוח של הסמך מן, שהוא השטן והוא מלאך המוות. לכן בחרו דווקא את המספר 11. למה? כי 11 אותיות, כמה זה מספר 11 באותיות, כמה זה? י' א'. איך כותבים י' א'? י' ו' ד' א' ל' פ' סופית. אם אנחנו ניקח את הגמטריה של כל האותיות האלה, כמה זה יוצא לנו? 131 כמניין השם של סמך מם, במלואו. כלומר, סמך מם, א' ל'. בכוח הדברים האלה שקיים 11, אנחנו מחלישים את הכוח של הסמך מם. למה אדם נהיה חולה? מי מקטרג עליו? סמך מם. בונו שלום למה זה מגיע לו, שיהיה לו כאבי ראש, שיהיה לו כאבי רגליים, שכך, מקטרג עליו. לכן אמר משה, אין נא רפאנא לה, שזה 11 אותיות, כנגד האותיות י' א', שזה במלואו, כמניין 131, כמניין סמך מם במלואו. מצינו שמשה רבנו התפלל על מרים אחותו, הוא לא אמר ריבונו של העולם, שלח רפואה שלמה לאחותי, מרים בת יוכבד. לא הזכיר את השם שלה אפילו, אלא מה אמר? אין נא רפאנא לה. לכן אומרת הגמרא במסכת ברכות דף למדלת עמוד א', אמר רבי יעקב אמר רב חסדה, כל המבקש רחמים על חברו, לא צריך להזכיר את שמו, שנאמר, אין נא רפאנא לה. משה רבנו בירך את מרים, לא הזכיר את השם של המרים, ולא הזכיר את השם של אבא של, את שם של אמא שלה, יוכבד. לכן, מפה אנחנו לומדים,
שמי שמתפלל בפני חברו לא צריך להזכיר את השם שלו. לכן כותב הגאון רבי חיים פלאג'ה בספרו רוח חיים בסימן תף קוף סמך תת סעיף קטן א', בשם רבי אליהו הכהן מיזמיר בספר אזור אליהו סימן קוף קף זין, שהטעם שאנחנו לא מזכירים את השם של החולה מתי שאנחנו מתפללים בפניו, כדי שלא יקטרג עליו השטן בהזכרת שמו. ברגע שמזכירים את השם שלו, אז השטן מקטרג. האיש הזה, אני מכיר אותו, את השם הזה. הוא לפני יומיים עשה עבירה ככה. מקטרג עליו. לכן, בכסה ליום חגנו, בכסה, מכסים את החודש שלא יקטרג השטן. לכן, גם פה מכסים את השם שלו, לא מזכירים את השם של החולה, בכדי שהשטן לא יקטרג עליו. בחידושי החתם סופר על מסכת נדרים דף מם עמוד א' כותב בשם המקובלים שברגע שמזכירים את השם של החולה מעוררים עליו את מידת הדין, ולפעמים הנזק שנהיה מזה שהזכירו את השם שלו יותר גרוע מהתפילה שהתפללו עליו. תראה כמה זה חמור שמזכירים את השם של החולה. לכן אומר החתם סופר בדוד, שלא תדע אם יהיה חולה תיסע עד איפה שהוא נמצא ותברך אותו, ריבונו של עולם, שלח לו רפואה שלמה, בלי להזכיר את השם שלו. למה? בזה שאתה לא מזכיר את השם שלו, אתה מונע את הכתרוג שיכול לבוא עליו, בגלל שהזכרת את השם שלו. בספר זיכרון למשה על הגאות, החתם סופר, הוא כותב, זה מה שמצינו ביצחק. מה כתוב ביצחק? ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו. לא כתוב לנוכח רבקה. למה? יצחק ידע. מי זה חמיב? זה אבא של רבקה, בתואל. מי זה אח שלה? לבן הרשע. הוא אומר, אלה משפחה של רשעים. אם אני אזכיר את השם שלה, אני אגיד, ריבונו של עולם, שלח בנים סחרים לרבקה בת בתואל. יואי, וואי, איזה כתרוג זה יהיה עליה בשמיים. יגידו, אבא של הרשע הזה? לא נורא, שהיא כבר קצת תחפר עליו באיסורים שהיא תעבור. לכן כתוב בפסוק, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו, כי העקרה היא. לא הזכיר את השם שלה. הלך, התפלל בפניה, לנוכח אשתו, לידה, בכדי שלא יצטרך להזכיר את השם של אבא שלה ומשפחתה. כי הוא לא לפנינו, אז אין לנו ברירה. אז אנחנו מזכירים. אבל אם יש לך אפשרות ללכת לעשות את התפילה לידו, זה הכי טוב שבכך אתה לא מזכיר את השם שלו ולא גורם עליו כתרוג. וזה מה שעשה יצחק. התפלל לנוכח אשתו, ליד אשתו, בשביל שלא יצטרך להזכיר את השם שלה ושל אבא שלה, ולעורר שוב פעם את מידת הדין עליה. הגמרא בברכות דף זיין אומרת, שבלעם הרשע היה יודע לכוון בדיוק את הדקה שהקדוש ברוך הוא, את השנייה שהקדוש ברוך הוא כועס בכל יום, שנאמר, ואל זועם בכל יום. יש כמה שניות, שתי שניות ביום שהקדוש ברוך הוא כועס. אומרת הגמרא, סימן שהתרנגולת, הקרבולת שלה הופכת מאדום להיות לבן. מעשה בחסיד שקשר תרנגול לקרעי עמיתה בשביל לדעת מתי הקדוש ברוך הוא זועם שיקלל את השכן שלו, שהיה מצער אותו, יורד לחייו, אבל בדיוק באותו דקה שהקרבולת הפכה להיות לבן הוא נרדם. ואז הוא הבין שזה לא דרך ארץ לעשות ככה, אלא התפלל עליו שישוב בתשובה, למה יקלל אותו? זהו, על כל פנים, זה מה שאומרת הגמרא, שאין כל בריאה יכולה לכוון את הזמן הזה שהקדוש ברוך הוא כועס, אלא מי יכל כן לכוון הדקה הזאת, לשנייה הזאת? בלעם הרשע. וכמה זה עמו? רגע. מה זה רגע? כממרה. כמה זמן לוקח לי להגיד מילה? רגע. שנייה? אז השנייה הזאת הקדוש ברוך הוא כועס, והוא רצה לכוון דווקא לשנייה הזאת בשביל לקלל את ישראל. יפה, זה מה ששואלים תוספות שם. הם אומרים, מה הוא יכול להגיד בשעה כזאת? רגע, זה מילה אחת הוא יכול לומר, מה הוא יכל לומר? אומרת הגמרא, מילת קלם יכל לומר. שואל רבי יונתן אייבשיץ בספרו יערות דבש, בדרוש תת, מה קלם? מה יש בזה קלם? קלם. זה יכול להיות על מואב, יכול להיות על אמון, יכול להיות על, מי, על מישהו אחר. מי אמר קלם ישראל? הוא לא אומר ישראל, זה יעבור הזמן. הוא אומר רק מילת קלם. יפה מאוד, זה מתרץ הרב עובדיה ביביע אומר. הוא כותב שזה מה שרצה, זה מה שעשה בלעם.
אמר, אני אלך, יסתכל עליהם, יצביע עליהם, וכמו שאומרת הגמרא בברכות, שאם נמצא ליד החולה, לא צריך להזכיר את שמו, גם אני אעמוד לידם, אני אגיד כלם, יצביע עליהם, ואז ממילא כל הכללה, על מי תחול? עליהם. ולכן הוא רצה... הוא רצה לקלל את ישראל. יפה. נכון. זה הזמן שרק אותו רשע ידע. משה רצה שהשם יילחם לכם ואתם תחרישון. לא צריך להילחם עם אף אחד. את מי שהקדוש ברוך הוא היה צריך לחסל, מחסל אותו. זה היה תקופה כזאת שזה. אבל הוא רשע, אין לו משה רבנו ולא מאמין המשומד הזה בהשם. לכן מה רצה? להשתמש בכוחות התומה שלו, לקלל את ישראל, לומר כלם, וחס ושלום לעשות כליה בשונאיהם של ישראל. אבל קשה על דברנו ממה שאומרת הגמרא במסכת תענית כ"ה עמוד א'. הגמרא מספרת שמה על השכנה של רבי חנינה בן דוסה, שהיא בנתה לבית. בזמנם לא היה כמו היום רלסים, ברזלים. אתה עושה יציקה חזקה, כמו שאומר לך המהנדס, שם כמות של ברזל כמו שצריך, אתה יכול להרים בניין גורד שחקים. פעם לא היה. תראו כל הבתים ביזד או פה לפני 200 שנה. הכל היה קומה אחת, קומה וחצי. למה? אפשר להרים על זה, חלס. התקרה ממה הייתה עשויה? מקרשים. קרשים, ואז זה מעזיבה. מעזיבה זה גודל קטן מאוד של מלט. אני זוכר שהיינו לומדים ביעבץ, היה כל הזמן עוזל עננו מים. למה? היה רעפים אמנם, אבל נשבע רעף, כל המים היו מחלחלים לכיתה. הייתי לומד עם הבן שלך, יצחק, כן. בין השורות של התלמידים, פה דלי, שם דלי, פתאום תמיד, איי, מה זה? איי, נופל מים מהתקרה. פעם מולה רחמים היה מנהן של התלמוד תורה, הביא איזה תימני אחד, שיתקן את זה. הוא במקום להחליף רעפים, הלך רע, איפה יש חור במעזיבה, בתקרה, אמר, אני אתקן שם, ישים ניילון. דרך באיזשהו מקום, שלא היה יציב, פתאום אתה רואה הרגל שלו נכנסה באמצע הכיתה. והוא מנסה להזיז, והקרשים, השכנה של רבי חנינה בן דוסה בנתה בית, היה לה כסף להביא קבלן, בנתה לעצמה. הלכה, הזמינה קרשים, מסכנה, לא ידעה למדוד טוב, לא היה גם מטר. הזמינה קרשים שהם קטנים מהרוחב של הבית. היא שמה אותם, זה לא עומד על הצד השני. למה? הם קצרים. באה לרבי חנינה בן דוסה, אמרה לו, מה אני אעשה עכשיו? כל זה הלך לאיבוד. צריך להסיק אותם באש, אין להם תקנה. עכשיו אני צריכה ארוכים, אני לא יכולה להביא עוד קצרים ולהשים עליהם, זה צריך להיות משטח ישר. אמר לה, גברת, איך קוראים לך? אמרה, קוראים לי איכו. אמרה, איכו? איכו נמתו כישורייך. מה זה נמתו כישורייך? התרחבו קורותייך. חוזרת הביתה, וואי, הכל נהיה בסדר. מה שהיה קצר מגיע עד חצי הבית, בדיוק הגיע עד השטח השני. זה גמרא בתענית. אז שואל הרב עובדיה, רגע. אם זה עובד ככה, אם אני מתפלל ליד האדם עצמו, אני לא צריך להזכיר את השם שלו, אז למה שאל אותה רבי חנינה, גברת, איך קוראים לך? איכו. איכו נמתו כישורייך. בשביל מה אתה צריך להזכיר את השם שלה? היא עומדת לידיך. אז בשביל מה הזכיר את השם שלה? הרי למדנו כרגע, אם עומדים בפניו, לא צריך. בקושייה הזאת הרגיש רבנו יוסף חיים ותירץ אותה בספרו בן יהוידע. הוא אומר, דווקא גבי מרים, משה לא היה צריך להזכיר את השם שלה. למה? מה היא ביקשה? ביקשה רפואה. הייתה מצורעת, הייתה צריכה רפואה, בירך אותה בלי להזכיר את שמה. אבל פה גברת איכו, על מה רצתה ישועה? על הקרשים שלה, לא עליה. אם היה מתפלל עליה, לא היה צריך להזכיר את השם שלה. אבל פה מכיוון שהייתה צריכה ישועה לקורות שלה, שאל אותה על השם שלה, ובירך את הקורות שלה. יפה, הנה, תעברה בך נשמת רבנו יוסף חיים. יפה. אמן. אבל בוא. כן, דיברנו עליו רבי דוד בתחילת השיעור. סיפרנו, כן, על מי סיפרתי בתחילת השיעור? אז תראה בלוויין,
עכשיו תשמע משהו יפה, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא יודע, אתה בתחילת השיעור אני אומר. אבל ברור שגם בקשת רחמים, שלא בפני החולה, גם זה דבר גדול. אל תגיד, עזוב, ואני לא אזכיר את השם שלו, זה יכול להיות שבעבר עשה עבירות, אני לא אתפלל עליו. לא. אם אתה שומע על חולה, אתה צריך להתפלל עליו, גם אם אתה מזכיר את השם שלו. אל תתעלם מזה שאתה לא יכול להתפלל עליו בפניו. על כל אחד. אומר החתם סופר, זה בכלל ואהבת לרעך כמוך. אתה מתפלל על אדם שצריך ישועה. בפרט אם מתפללים עליו בעשרה. כי אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף למתת עמוד א', כל בעשרה שכינה אשר היה שם. כל מקום שיש עשרה יהודים נמצאים שם, שם השכינה נמצאת. אז אם עושים תפילה בעשרה למען חולה, אתה יכול להזכיר כבר את השם שלו. עשרה יש להם כוח, השכינה איתם, הקדוש ברוך הוא מבטל מעליו כל גזרות קשות ורעות. וגם, כן, זכות התורה תעמוד לו ששם ישלחנו רפואה שלמה, הבא להיפקד מושבו, ימשיך לבוא לשיעור בעזרת השם. גם אם אדם לא יודע את שם החולה, רק הוא יודע את המשפחה שלו. גבי, הוא רק יודע גבי, שכח ששמו בנימין. עכשיו מה, הוא רוצה להיזכר, ריבונו של העולם, שלח רפואה שלמה, איך שמו, רק את משפחתו זוכר. אז בספר אורחות רבנו, בחלק א' עמוד סמך ד', כותב בשם החזון איש, שאם המתפלל לא יודע את שם אמו ואביו של החולה, רק יודע ששמו בנימין ומשפחתו גבאי, לא יודע מה קוראים לאבא שלו, מה קוראים לאמא שלו, יגיד ריבונו של עולם, שלח רפואה שלמה לבנימין גבאי, יזכיר אותו ואת שם משפחתו. תכוון עליו. אז תכוון עליו. תגיד ריבונו של העולם, אין נא רפנה לו, אין נא רפנה לה, אין נא רפנה לה, ותכוון בדעתך על אותו אדם. נכון, הוא בוחן ליבות וכליות, עצם זה שאתה מוציא את זה מהפה שלך, אתה בך ואתה חושב עליו, אתה אומר בתוך שער חולה עמו בית ישראל, השם ישלח לו רפואה שלמה. בספר מעשה איש, בחלק A עמוד קי"ז, כותב בשם הגאון רבי חיים קנייבסקי, שלדעת החזון איש, אתה נמצא עכשיו בנתניה, אתה מכיר אחד שגר בנימין בירושלים. אתה אומר ריבונו של העולם, שלח רפואה שלמה לבנימין מירושלים שמתפלל ביזדי. מספיק שאתה נותן לו את המיקום פחות או יותר, הוא אומר גם זה מועיל. הקדוש ברוך הוא יודע למי אתה מתכוון. מספיק שאתה מזכיר אפילו את השם של העיר שלו, הוא כותב שזה בסדר. גדולה מכך, הוא כותב בספר אורחות רבנו, שאם אני יודע על אדם, למשל בשם יוסף, שהוא חיבר ספר, חמדת יוסף, אני רק יודע שהשם שלו יוסף, לא יודע את המשפחה שלו. מספיק שאני אומר ריבונו של העולם, שלח רפואה שלמה ליוסף שחיבר ספר חמדת יוסף. הוא אומר גם זה מועיל. הוא מספר שם שהיה גאון, רבי חיים מבריסק, הלך, שמע שרבי יחזקאל אברמסקי לא מרגיש טוב. הוא שכח שהמשפחה שלו אברמסקי. אמר, אני זוכר, זה השם שלו יחזקאל, והוא חיבר ספר דבר, חזון יחזקאל. הלך לרבי חיים קנייבסקי, אמר לו, אין חשש. גם אם אתה לא זוכר, אתה מזכיר. בונו של עולם, שלח רפואה שלמה ליחזקאל, שחיבר ספר חזון יחזקאל. הקדוש ברוך הוא יודע שזה משפחתו אברמסקי. ואז אתה יכול להתפלל עליו. כן. מסכת ברכות דף י"ב, אומרת הגמרא, כל מי שאפשר לו לבקש על חולה רפואה שלמה, והוא לא מבקש, מתפלל על הפרנסה של עצמו, על הילדים של עצמו, על החולה הזה הוא לא מבקש, נקרא חוטא. ואם הוא תלמיד חכם, אותו החולה, והוא צריך לרחמים, צריך המתפלל לעשות את עצמו חולה עליו, שיתענה עליו, בשביל שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, שנאמר, ואני בחלותם לבושי שק. על מי דוד המלך אומר את זה? על הסונים שלו. הוא אומר, הם היו חולים, במקום שאני אגיד, אך, מגיע עליהם. איך? בייש אותי ברבים? מגיע לו שכואב לו השיניים. אבל לא. דוד אומר, אני בחלותם לבושי שק. עיניתי בצום נפשי. פירש ראשי, שיחלה עצמו עליו בצום ובתפילה. בספר יסוד ושורש העבודה בשערי פרק ד' כותב,
שבברכת רפאים הוא התפלל על חולה, אפילו שלא ביקשו ממנו שיתפלל עליו. והוא מקיים בזה מצוות ואהבת לרעך כמוך. בספר משנה הלכות, בחלק י' ג' סימן ר' י' א' כותב שמי שנמנע מלהתפלל על החבר שלו, עובר על איסור, לא תעמוד אדם רעך. מאיפה אתה יכול לדעת אם התפילה שלך לא תעלה לרצון לפני הקדוש ברוך הוא? יכול להיות הקדוש ברוך הוא דווקא מהתפילה שלך ישמח. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב תפילה של אנשים תמימים. לפעמים התפילה שלהם יכולה להועיל יותר ממה שמקובל גדול להתפלל. יש ספר חסידים מספר שהיה רועה אחד, עם הארץ, לא ידע להתפלל. תפילת שחרית, מנחה ערבית לא היה מתפלל, אבל מה? היה יודע, עכשיו זמן שחרית. יאמר ריבונו של עולם, אתה יודע, לאף אחד אני לא שומר על הכבשים בחינם. גלוי וידוע לפניך, שאם היה לך כבשים היית מביא לי, הייתי שומר לך את זה בחינם, מרוב שאני אוהב אותך. ככה היה אומר, שחרית מנחה ערבית. פעם אחת, עבר איזה תלמיד חכם אחד ביער, שמע אותו, מריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך. אילולא היה לך כבשים, היית מביא לי לשמור, הייתי שומר לך בחינם. מרוב שאני אוהב אותך. אמר לו, תשמע, בוא הנה, זה אסור מה שאתה אומר. מה, קדוש ברוך הוא חמר שלך, יביא לך כבשים, ולא כל הארץ כבודו. כמה כבשים שאתה שומר זה שלו, לא תגיד ככה. אמרו, אבל מה אני אעשה? אני רוצה להתפלל אליו. לא יפה, תראה, נותן לי חיים, נותן לי בריאות, נתן לי אישה, נתן לי בנים. אמרו, בוא אני אלמד אותך, איך מתפללים? תפס סידור, אמר לו, הסביר לו איך קוראים עמידה, איך קוראים קריאת שמע, אמרו לו, עמידה אומרים שחרית, מלכה ערבית, את כל זה תחזור 3 פעמים ביום, לימד אותו. אבל כשאותו אחד, תלמיד חכם, הלך משם, מהשמיים השכיחו מהרועה הזה את כל התפילה, שישכח הכל. התלמיד חכם הזה כבר הפליג לדרכו. אבל הוא כבר לא רצה לחזור על מה שאמר. אמר, אם אני אחזור על זה, הוא אמר לי שזה לא יפה לדבר ככה להשם. הפסיק להתפלל לגמרי. את התפילה שהחכם לימד אותו שכח. להגיד לקדוש ברוך הוא שיביא לו כבשים לשמור בחינם, הבין שזה לא יפה. הפסיק להתפלל. באו בחלום לתלמיד חכם הזה. אמרו לו, תדע לך, אתה חייב עכשיו תלך, תגיד לאיש הזה שיחזור להתפלל בדיוק את כל התפילה שהוא היה מתפלל פעם. למה? אם הוא יפסיק להתפלל את התפילה הזאת, תדע לך שאתה מאבד אחד מהעולם הבא. העולם הבא שהיה לו, זה בזכות התפילה שהוא היה מתפלל לי. שהיה מאמין שאני יכול להביא לו כבשים, והוא היה שומר על זה בחינם. כמה זה חשוב תפילה של אדם. שנאמרת מעמק הלב, מעומק הלב. כבר אמרתי לכם, מור אבי עליו השלום סיפר לי שהיה אחד בפרס, שהבן שלו הפריע, היה שואב מים. הבן שלו הפריע, שבר את הקד מהחרס שהיה. בא הביתה, שומע את אשתו מקללת את הילד. למה תקלל לי אותו? זה בינינו, שער בשרנו. אמרה לו, הוא שבר לנו את הקד של המים. מהיום הפרנסה שלנו הולכת ומדלדלת. ומה תשים את המים? אמר, אז מה את רוצה שנעשה? אמר, אני רוצה שהילד הזה ימות. למה עשה לנו ככה? אמר לה, בסדר. עלה לגג, אמר לו, ריבונו של עולם, תשמע, אתה הבאת לנו את הילד הזה? עושה לנו נזק. תיקח אותו. מה? למה בכוח? הלך לעבודה, חוזר בערב, רואה את אשתו בוכה בדמעות שלי. שוקת חנום, צ'יחה ברם, מה קרה? תראה איזה קודח מחום, 40 חום. אומר לה, כן, עוד מעט ימות זה, מה? את אמרת שאת לא רוצה אותו, לא? מה לא רוצה אותו שוטה שבעולם? זה בינינו, מה? מרוב כעסי אמרתי, לא שבאמת היינו. צחקת? עולה לקדוש ברוך הוא עוד הפעם, אלא גם אלו, אני צחקתי איתך, אתה לקחת את זה ברצינות. זה הבן שלי. בשביל קד אתה מקנל אותו שימות, חיי ראשי ישבר כל הקדים. אבל למה תקח אותו? חוזר הביתה, רואה את הבן שלו, סס ושמח. זה תפילה של תמים. קדוש ברוך הוא מתאבל לתפילה של התמימים האלה. איזה עוון יש בידם? יעזדי תמים, צדיק. פלל בכנות לקדוש ברוך הוא. תפילה שלו יכולה להיות תפילה של כל... טובה וראויה ורצויה לפני הקדוש ברוך הוא יותר מכל התפילות של המקובלים. לכן אדם לא ימנע עצמו מן הרחמים. תפלל על אחרים, זוכה שהקדוש ברוך הוא יעשה חפצו. בספר חסידים כך כותב, בסימן תשנון ג', אדם שצריך לא יבוא לידי כך. מתפלל לבונו של עולם שח רפואה שלמה להוא, רפואה שלמה להוא. הקדוש ברוך הוא עושה שהוא בעצמו לא יצטרך לזה. מביא רשימה של כל אלה מעוקבי שידוכין, מתפלל עליהם דבר יום ביומו.
קורא שיר השירים להצלחתם, קורא תהילים. הקדוש ברוך אומר, תראה איך דואג להם. אלה לא בניו, לא יוצא על הצו, דואג. במשפחה שלו זה לא יהיה. מתפלל על אחרים לשלום בית, הקדוש ברוך הוא ידאג שתמיד הוא יהיה לו שלום בית. מתפלל על השכן שלו שיהיה לו פרנסה בשפע, הקדוש ברוך הוא ייתן לו. הוא אומר שהוא לא יגיע על ידי כך. כך כותב בספר כף החיים, סימן תקע"ח, סעיף קטן ד' בשם ברית העולם. לכן אדם לא ימנע את עצמו מלהתפלל על חברו. בפרט עם תלמיד חכם. הולך לתלמיד חכם שיברך, תאמין בתלמיד חכם, ובזה יהיה הכל. צדיק גוזר, קדוש ברוך הוא מקיים. מה זה לוקח רבע שעה? לא, זה ביטול תורה עושה. נכון, צודק. הדברי תורה שאני שומע עכשיו בשיעור, גם הוא יש לו שכר שהוא נמצא בשיעור. בוא נשאל עולם, בזכות זה שאני בשיעור, יהיה לילו נשמת פלוני בן אלמוני. כל אחד אומר ככה בליבו, בשביל מה הרב יגיד, לילו נשמת זה, לילו נשמת זה. כל מי שלומד פה, שכרו שווה. כולם אחד, כל אחד יכוון. משמע שהוא אומר, שומע ומשמיע יחד מכוונים. שניהם ביחד, אותו דבר. הפלא יועץ כותב שאפילו הוא לא הזכיר את אבא שלו. הוא אומר, זה מונה דופק. הוא בא, הבן זה הרגליים של האבא, בשמיים אומרים, תראה איזה בן צדיק יש לך. כל היום עבד קשה, עלה על הסולם, ירד, כיתת עצמו, ושמש כפחה על ראשו כל היום, הנה, בא לשמוע תורה. אז נותנים שכה בלי שיגיד לילו נשמת אבא שלי, סף... למה הוא מיוצא על הצו? רוצה להזכיר אדם אחר, יזכיר בשקט. זה מה שאמרנו, צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. היה הרב עובדיה, עליו השלום, שנבחר לרב הראשי של תל אביב יפו. הגיע לשם, המית את הדת הנטילה. אין קומצים. מה שהבין שההלכה אומרת ככה, זה מה שיהיה, זה ההלכה ככה. פעם אחת, אנשי חברה קדישה רצו לעשות שביטה. יש להם הרבה דברים. למשל, בזיין באדר, הם לא קוברים. יום פטירת משה רבנו, הם רק עושים לוויות בלילה. יש ערים שעושים ככה. זיין באדר ולג בעומר. היה לנו אחד במשפחה שנפטר בלג בעומר, לא רצו לקבור אותו. עד ששילמו שלמונים, הסכימו לקבור אותו, השם ירחם. בקיצר, הגיע הרב עובדיה, אמר להם, תקבלו או לא תקבלו מה שמגיע לכם, המתים לא אשמים. המתים, אתם תקברו אותם בזמן, אין שביטה. הם סברו וקיבלו, אבל היו שם אנשים אינשי דלא מעלה, שלא קיבלו. מי הוא הרב שיגיד לנו לא לעשות שביטה? בעל כורחם באו לעבודה. אחד מהם פגש את הרבנית, אשתו של הרב עובדיה בשוק. הלכה לי לעשות קניות. התחיל לצעוק עליה. בעלך בא לפה, עושה לנו דינים חדשים. התחיל לקנטר. הנה הלבד, אם כן נשמתה, באה הביתה. סיפרה לרב עובדיה. זה פגש אותי בשוק, שפך את דמי ברבים. אמר לה, אל תקפידי עליו. זה עוד זמן מועט יוצא לפנסיה, נגמר. מה זה ראשי תיבות פנסיה? פניך נפלו, סוף ימיך הגיע. לא עבר ימים ספורים, האיש הזה ישן ולא קם. זהו זה. בריא, כמו שור, קובר מתים. גם הוא נהיה לקוח מעודף. למה? זה קפדה של רב. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. היה הרב מסעוד אלפסי. היה לו תלמיד רבי נתן בורגל. הוא חיבר ספר חוק נתן. הוא מינו אותו לדיין בעיר טוניס, בן 18 שנה הוא היה. גאון הגאונים היה. פעם הוא נפל למשכב, מצב שלו הלך והחמיר. אמרו, נלך לבית של הרב שלו, רבי מסעוד אלפסי, נגיד לו שיבוא להיות איתו לכל הפחות בצאת הנשמה, גיד וידוי מה שצריך. באים יום שישי היה, רואים את הרב קורא שניים מקרא. הסתכל בחומה, בספר תורה, קורא בדבקות, אמרו, איך נפסיק אותו באמצע? עזבו וחזרו לחולה, רואים ממש בשלבי כסיסה. אמרו, איך ייפטר והרב לא פה? רצו אליו. אמרו לו, כבוד הרב, זה תלמידך, רבי נתן לא מרגיש טוב. הוא כפסע בינו לבין המוות, אולי כבודו יבוא לראות מה. הרב בדיוק סיים שניים מקרא, סגר את הספר תורה, בא לשם. אמר, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך. כי העולם זקוק לרבי נתן. לכן אני מבקש ממך שרבי נתן יקום, יחלים ויזכה אפילו לעלות לארץ ישראל. באמת?
הרב גומר לומר את הברכה הזאת, אלה חוזרים לבית של החולה. רואים אותו יושב בסלון, שותה מרק חם. תוך כדי שהרב מברך, הוא קם על רגליו, הלך למטבח, מזג לעצמו מרק ושותה. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. ואז נעשה לדיין גדול. כבוד הרב, מה עבר עליך? אתה היית בשלבי כסיסה. אמר להם, אני בכלל לא הייתי פה בעולם. הייתי במטיבתא דרקיעא, באמצע דין וחשבון. באו אצלי, אמרו לי, עזוב, רבי מסעוד אמר שאתה למטה, אתה לא תהיה פה. החזירו אותו למטה. ובאמת, באחרית ימיו שעלה לארץ ישראל, נסע בספינה. באמצע, יעלו שמיים, ירדו תאומות. הספינה חשבה להישבר, איזה גלים. מולו, מכילה, כבודו יודע לשחות, אנחנו נביא לך איזה גלגל הצלה, תרד עם זה. אומר להם, שום גלגל, שום הצלה, לא יקרה כלום. תגיד, מה אתה בטוח בעצמך? תראה, כל המפרשים נקרעו מהרוחות. אמר להם, אותי ברך רבי מסעוד אלפסי, שאני אעלה לארץ ישראל, חי בריא ושלם. וחוץ מזה, אני כל הזמן שוחה בים התלמוד. למה עכשיו אני אצטרך לשחות פה בים הזה? ובאמת כך היה. עובר זה, שום דבר. הכל נרגע, עלה לארץ ישראל וזיכה את הרבים. צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. עד היום יש אחד, רב בנימין אדרי, שמעתם עליו? הוא עבר מוות קליני, עשו לו ניתוח לב פתוח, במהלך הניתוח שמו עליו קוביות קרח, הוא הפסיק לנשום. 19 שעות הוא היה בקירור. אח שלו הלך לרב אלבז, הוא היה שמע של הרב אלבז. הוא סיפר לי את זה אישית, את הסיפור הזה. הדפיסו עליו מודעות שהוא כבר נפטר, מתי מועד הלוויה, איפה יקברו אותו. עד היום הוא עושה כנסים, מראה לאנשים את המודעות. הוא אומר שהוא אמר לאשתו, הנה יש מודעות מוכנים, מתי שהוא ימות, לא צריך לשנות את הגרפיקה, רק לשנות את התאריך. הוא מספר שהוא הגיע לשם, הרב אלבז אמר לאח שלו אשר, איפה אחיך בנימין? אמר לו בחדר קירור, זהו נגמר הסיפור. אמר שום נגמר הסיפור, אני הולך לשם. לקחו אותו לבית חולים, עין כרם, הגיע לשם לבית חולים, הגיע לחדר קירור, מוציא את השמחה, רואה את ההוא מת. אמר ריבונו של עולם, הרב אלבז אמר. אמר ריבונו של עולם, תן לי איזה מכה שאתה רוצה, אבל תחזיר לי אותו, שהוא יחיה, אני לא יכול בלעדיו. אותו רגע, נשמה שלו חזרה לגוף, התחיל לנשום. נס מעל הטבע. אחרי שהמוח היה בתרדמת כל כך גדולה בזמן, הוא מספר שהוא היה בעולם האמת. אחד מהדיינים שלו היה בבא סאלי. והבבא סאלי פתאום באמצע הדיון בא אצלו, אומר לו, תרד למטה, הרב אלבז צריך אותך. באותו רגע שהבבא סאלי תפח לו על השכם, אותו רגע הוא חזר לגוף שלו. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. מי יותר מגדולי המזכה הרבים בדורנו זה הרב אלבז. הוא רבים ישיב מעוון. הוא גוזר, נגמר הסיפור. זה אדם הולך לתלמיד חכם. שיברך, נגמר הסיפור. הייתה אישה אחת באלג'יר, היה לה ילד אחד בגיל 16, בן יחיד היה לה. הייתה אוהבת אותו אהבת נפש. לא יכולה בלעדיו. אבל לא עלינו, הילד הגיע לגיל 16 וחצי, מרגיש כאבים ברגליים נוראיים. לא היה שם באלג'יר רופאים, כמו היום, יאבחנו מה זה. עד שהילד נפל למשכב, מרותק לכיסא גלגלים. לא יכול ללכת, לא יכול לעמוד על הרגליים שלו, נהיה משותק. ואמא שלו נהייתה שפחה שלו. לקלח אותו, לשטוף אותו, להאכיל אותו, לסעוד אותו בכל יום. יום אחד, הגיעה שמועה לאלג'יר, שמי צריך לעבור בעיר שלהם? רבי יעקב אבוחצירא. כל העיר לבשה שמחה. קשטות העיר, שמים שטיחים, שמים דגלים, כולם יוצאים לקבל את פני הצדיק. בדרך שעברו, עברו ליד המושל, ליד הבית שלו. רואה איזה תהלוכה, איך כולם שמחים, זורקים סוכריות. מה קרה היום? מה היום מיומיים? קרה לאחד, תעלה אליי. אומר, תגיד, מה קרה? אתם כל היהודים היום שמחים, מוצאתם ספרי תורה לרחוב. ספר תורה מהלך. אתה יודע מי הגיע לעיר שלנו? רבי יעקב אבוחצירא. זה גדול, בנגלה ובנסתר. כולם חולקים פה כבוד שצדיק בא לעיר שלנו.
טוב, רד, רד למטה. זה בלב שלו, מהשנאה שהיה לו לישראל. אמר, אני מושל שלהם שנים. לא הכבדתי עליהם במיסים. אני לא מושל עריץ. בחיים הם לא עשו לי כזה דבר. ליהודי עלוב הם עושים את כל זה. אני צריך לגבש עצה, איך לנקום בהם, להכביד עליהם במיסים, להוציא להם את העיניים על מה שהם לא עשו לי כזה דבר. טוב, הרב לא יודע מכל הגזרה הזו. מגיע לבית של העשיר שמערך אותו, הרב נח קצת מהדרך, כולם באים לבקש ברכה. מי הגיע לשם לבקש גם ברכה בעבור בנה? האישה הזו. הרב לא מקבל נשים. אמרה לבעל הבית, תעשה טובה. יש לה בן משותק, היא לא יכולה לראות את הבן שלה כל כך סובל. אנא ממך, תכנס לרב, תגיד לו שיתפלל על הילד שלה, שימות. היא לא יכולה לראות אותו, זה שימות, בשמה שיסבול, מרותק לכיסא גלגלים, ככה הוא מתבזק גם שאמא שלו מקלחת אותו, סועדת אותו, הולך. זה בא הרב, יש פה בקשה שהרב יתפלל על פלוני בן אלמוני שימות. למה יתפלל עליו שימות? אני רואה שהוא צעיר. כן, הוא צעיר, נכון. אבל הוא משותק, ואמא שלו לא יכולה לטפל בו, היא אומרת שרק הוא סובל, והיא סובלת, היא מעדיפה מותו מחייו. אומר, תגיד לה שבמקום שאני אתפלל עליו שימות, אני בכוחי נתפלל עליו שיחיה. אני מבקש ממנה שתלך הביתה, שתקלח את הבן שלה, תלביש אותו את הבגדים הכי יפים שהיא יכולה להלביש אותו, שיש בידה להלביש אותו, ותביא אותו למחרת פה. ובעזרת השם, השם יעזור. זו הלכה לבית, על הבוקר קמה, קלחת את הבן שלה, שמה לו בוסם, בישה לו חליפה, מחלצות, והביאה אותו עם כיסא גלגלים עד הבית של הרב. שמע, שומר לרב, הרב הוא הגיע, הנכה הזה. אמר, תכניס אותו לפה. פעם לא היה חשמל, היה בכל בית ערובה. דרך הערובה נכנס שמש. אמר, שים אותו מתחת הערובה, שכל האור של השמש יהיה עליו. הרב ישב בריחוק 2 מטר, אומר לו, מה קוראים לך מותק? אמר לו, קוראים לי דוד. אומר, דוד, אני מבקש ממך שתקום מהכיסא ותבוא אליי. אומר לו, הרב, אני לא יכול. אתה יכול. הוא קם מהכיסא, בא לרב, נשק לו את היד. הוא אומר לו, בחזה, בבקשה, תחזור, תשב על הכיסא שלך. זה יושב. עוד הפעם הרב אומר לו, דוד, בוא אליי. הוא עוד הפעם קם בה, 3 פעמים. הרב אמר לו, עכשיו, קח את הכיסא גלגלים, זרוק אותו בזבל, לך עם אמא הביתה. וכך היה. הלך הביתה. כל העיר ידעו שהדוד הזה משותק. לא יכול להניע את רגלו. פתאום רואים אותו הולך ברחוב, מרים סלים, עוזר לאמא שלו. ותאום כל העיר. איך קרה זה? כן, זה רבי יעקב הקים אותו. אבל היית אצל כל הרופאים בעולם ואף אחד לא מצא תרופה למכתו. רבי יעקב, הואיל. האישה הזאת הייתה מוכרת תכשיטים, הייתה עשירה, הייתה מוכרת תכשיטים איפה? בבית של המושל. עכשיו, היא מרוב שאוהבת את הבן שלה, לא יכולה להיפרד ממנו. אמרה לו, דוד, אני מבקשת ממך, איפה אני הולכת תבוא גם אתה? אתה תרים לי את הסלים. הוא מרים את הסלים, בא איתה לבית המושל. המושל בוחר, אמרה, מי זה הבחור הזה? זה הבן שלי. אתה זוכר, סיפרתי לך עליו? אמרת שהבן שלך משותק, היית אצל כל הרופאים, אף אחד לא מצא מזור למכתו. איך עכשיו הוא קם? לפני כמה ימים מגיע פה לעיר שלנו, רבי יעקב אבו חצירה, אתה ראית מה עשו לו? בטח ראיתי. הוא הקים את החולה, הוא הקים את הבן שלי, בלי לדבר. אמר לו, לקום הוא קם? לא, את רצינית? יש לנו עדים שהם ראו את זה. כזה גדול הרב הזה? הלך. כתב לו מכתב הזמנה, אני מבקש מאוד כמעלתו שיועיל לבוא לבקר אותי. אני המושל של העיר, אני לא מפריע ליהודים. המושל אסף את כל אלה שמתחתיו, כל השרים שלו. אמר, כולם לבוא לארמון שלי. מגיעים לארמון שלו, הרב נכנס. הוא קם מהכיסא של המושל הזה, תופס את הזקן של הרב מנשק. אומר לכל הגויים מוסלמים, תקומו גם אתם תעשו בדיוק מה שאני עשיתי. כולם מנשקים אותו. אומר לו, הרב, מחילה, אני חשבתי שאתה אדם פשוט, עשו לך את כל זה, הכל מגיע לך, כל מה שעשו לך, אנא ממך, רק תברך אותי, שהשם יאריך ימים על ממלכתי. ובאמת כך היה. רואים מה זה ברכה של צדיק. זה משה רבנו,
את כל מי שברך הגדול שלו, במה סיכם, במילים, אין נערף הנהלה. מתפלל על חולה, והקדוש ברוך הוא מיד ריפא את מרים אחותו, בלי שיזכיר את שמה ושם אמה. אומרת הגמרא מסכת ראש השנה דף ט"ז, אמר רבי יצחק, יפה צעקה לאדם. שאדם צועק לקדוש ברוך הוא שירפא חולה, הצעקה זה יפה. למה? זה קורא את כל המסכים. לא סתם שיצעק, צועק בכוונת הלב. היה רבי חיים מבריסק, הוא פעם אחת הלך, ראה בית הכנסת של חסידי קרלין. נכנס, הם צועקים בתפילה שלהם, אם אתה גר לידם, תמכור את הבית שלך בזול. הוא לא יודע מה זה שתיים בצהריים בשבת. הוא עדיין מתפלל מוסף, צעקות, בוקעות שחקים. הוא נכנס לשם, ראה איזה חסיד אחד צורח, מתפלל בקולי קולות. חיכה שיגמור את התפילה. גמר את התפילה, ניגש אליו, אמר לו, צעק לו באוזן, תעשה טובה, תביא לי כוס מים. הוא אומר לו, מכילה, מכילה, רב, אתה רואה, אין לי מכשיר שמיע, אני שומע 100%, בשביל מה אתה צועק לי ככה באוזן? עכשיו אני שומע זמזומים באוזניים. אמר לו, תגיד, ומה אתה חושב, שאלוקים לא שומע אותך שאתה צעקת כל התפילה ככה? הוא לא נמצא לידך. בשביל מה אתה צעקת? אומר לו, הרב, אני יודע שהקדוש ברוך הוא שומע אותי, גם ש... כי הוא נמצא לידי, מלא כל הארץ כבודו. למה אני צרחתי? בשביל לעורר את עצמי. אני, יש לי הרבה מחשבות זרות בעת התפילה. בשביל שזה לא ישיח את דעתי, אני צועק צעקות גדולות, כמו קולות וברקים, בשביל שאני לא אלך לאיבוד עם המחשבות שלי. זה יפה צעקה לחולה. אדם מבקש, אבל בכוונת הלב. כותב בספר קמח סולת, רבי יהודה עלי, היה בן דורו של אחידה, שמי שחולה, יצעק. אל יגיד, איי, מסכנה אשתי, תצטער שאני צועק. תצעק. הוא אומר, בשעה שהחולה צועק, הקדוש ברוך הוא משתיק את כל המקטרגים שיהיה סביביו, הוא אומר, עכשיו אני רוצה לשמוע אותו, מה הוא צועק? ואז הוא שומע אותו צועק. כשאדם צועק, קורא את כל המסכים. הצעקה שלו משתקת את כל המקטרגים. אומר רבי חיים פלאג'י בספר רפואה וחיים, מתי זה שעת רצון הכי גדולה שיש בשעת הברית מילה שעושים לתינוק להתפלל? אני רוצה להתפלל, מתי זה השעת רצון הכי גדול? שהתינוק בוכה. אם הוא בוכה, כי שמע השם כל בכי. שהוא בוכה, התפילה שלו, הבכי שלו, מעלה את כל התפילות של כל הציבור. זה המעלה של אדם שמתפלל לקדוש ברוך הוא. הגיע הזמן מלכה. רבי חנניה מנקשיה אומר, צעק הקדוש ברוך הוא, זכות ישראל, לפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו הקדים תורה ויאדיר קדם ויתקדש ושמר הבא ועל מה דבר רק ירותן הליך מחותן צמח ויתקנה